את האוכל, אנחנו מיד גם נטעם. בינתיים נגיד שלום לליאור עזק, סמנכ"לית סחר ואופנה של קומלפו. מה שלומך? מצוין. אז היום את תלמדי אותנו כמה טריקים איך להיראות ארוכות יותר גם, ועוד כל מיני דברים, אבל נגיד גם שלום לשלי, שמיד תמשיך לעשות לנו חיים קלים יותר במטבח. מה קורה? מצוין. אוי, איזה בשורות יש לך. טוב, אז אנחנו נתחיל מהיום נדבר על נעליים דווקא. ואיך הנעליים האלה מתחברות למכנסיים, איך הן גורמות לנו להיראות ארוכות יותר, נכון? נכון, והתאמה של מבנה הנעל לרגל, לעובי הקרסול שלנו, לרוחב הרגל. דברים שאולי לא חשבנו עליהם מספיק. נכון. אוקיי, אז מה חשוב שנדע? אז ככה, יש בגדול שני סוגי סנדלים או נעליים שיכולים להיראות, לקצר את הכף רגל או להאריך אותה. יש את הסנדלים האלה שבנויות מפס רחב, שלמעשה מומלצות לנשים עם כף רגל ארוכה יותר. הפס הרחב הזה חותך את הרגל ולמעשה מקצר אותו. והיה ומישהי כן התאהבה במבנה הנעל הזאת והחליטה בכל זאת לקחת אותה, מומלץ לסנדל הזה ללבוש מכנסיים שהן באורך קרסול, ולא מכנסיים שמגיעות עד קו הקרסול, מכיוון שאז זה גם מקטין את הכף רגל וגם מקצר את אורך הרגל. הבנתי. לעומת זאת, אם ניקח סנדל כזה, כל הסנדלים עם הלשונות הארוכים מעריכים את הכף רגל וגורמים להשליה של גם כף רגל ארוכה יותר וגם אורך רגל ארוך יותר. מבחינת, יש לנו גם את הנעליים הסגורות האלה, שדרך אגב סגנון הרטרו שהוא מאוד מאוד חזק, שלא הזכרתי אותו, גם הסנדלים הסגולים, גם הנעליים השחורות האלה, גם זה גורם לכף רגל ארוכה יותר. מה שטוב פה שגם נשים עם מבנה קרסול עבה יותר יכולות ללכת עם זה, מכיוון שמומלץ ללכת עם חגורות רוחביות ולא עם חגורות שמקיפות את הקרסול כמו פה, הבנתי. שמדגישות את עובי הקרסול. גם פה וגם פה יש הדגשה של עובי הקרסול, לעומת הנעל הזאת או הסנדל הזה או הנעל הזאת, שלמעשה החגורה חוצה את הקרסול ולא מתיישבת מעליו. האמת שאני בכלל לא אוהבת ללכת באמת מעל הקרסול, זאת אומרת באזור הקרסול גבוה יותר, כמו ששם ראינו. זה תמיד מרגיש לי כאילו זה מקצר אותי גם. נכון, אבל נשים עם קרסול דק זה יכול להיות מאוד יפה. כן, ברור, ברור. זה נותן השליה של אורך הרגל ומשהו שמאוד מחמיא. גם כל טרנד הגלדיאטורים שהוא מאוד מאוד חזק עכשיו, בא לידי ביטוי פה בשני אופנים. יש את הסנדל הזה שהוא יותר קרוב לגלדיאטור הקלאסית שכולם מכירים, שהוא מאוד רחב, מכסה את כל כף הרגל, גם מומלץ ללבוש אותו עם מכנסיים באורך קרסול או חצאיות. ולמי שלא יכולה עם כף רגל, עם רגליים קצת יותר זה, יש את הגלדיאטור שהוא הרבה יותר עדין, זה הוורציה היותר חדשה של הגלדיאטורים עכשיו. פה יש עוד נושא שרציתי לדבר עליו, זה כל נושא האצבעות והסנדלים. משהו שנשים מאוד מאוד רגישות לאצבעות והסנדלים. נכון. מומלץ בכלל, כשקונים סנדלים, שהקו התחתון של הסנדל יושב לפחות על תחילת האצבעות ולא מעליהם, כי אז זה גורם מראה די מגוחך, מעריך את האצבעות ולא מומלץ. תמיד כדאי שהפס כמו פה וכמו פה למשל ישבו עם תחילת האצבעות, זה מעדן את הרגל. ברור. רוב הנשים אין אצבעות מושלמות, ככה שזה נראה הרבה יותר מחמיא. כן, אני רק רוצה להוסיף גם, תלכו לזה פדיקוריסט. לפני שמתחיל הקיץ. מומלץ בהחלט. עוד משהו שיכול להיראות נחמד. לק צבעוני תמיד מדליק בקיץ, יוצא מהסנדלים. עוד כיוון שהוא מאוד חזק הקיץ הזה, זה הנעליים הגבריות, שלמעשה ננעלות כמו כפכפים. אוי, נחמד. איך אפשר להבדיל? להבדיל מפה שהאור בקרסול הוא מאוד מאוד קשיח, האור פה הוא רך. לפני התוכנית מישהי אמרה לי שאני אשאר לראות אותה ככה, היה תולה אותה כי זה הורס את הנעליים, זה לא הורס את האור, האור בנוי לזה, את אמורה לדרוך על זה. זה למעשה כפכף שמי שלא רוצה יכולה להרים ולהשתמש בזה גם בתור נעל. אוי, אני מבסוטית מזה. נכון. כמו שהולכים עם נעלי בית. תגידי, בוא נדבר בכלל על אורחים קצת של מכנסיים, כי יש איזשהו... הולכים עם מכנסיים ויש מלא... לא הולכים לקצר אותם. נכון. יש מלא...
אז אם אנחנו מדברות... זה טוב לגבוהות, לנמוכות? לא, ממש לא. בכלל כל הכיוון, אם נדבר על הטרנד בכלל הקיץ הזה, הטרנד הוא של מכנסיים שאמורות להגיע לגובה, עצם גובה הקרסול, ולא מכנסיים שמטטות את הרצפה. גם מכנסיים בגזרה רחבה וגם מכנסיים בגזרה צרה. לא מומלץ ללכת עם מכנס שמשתפל כמו מראה הראפרים האלה, זה מקצר את הגוף, זה לא יוצר שום פרופורציה מתאימה בין החלק העליון לחלק התחתון. לא משהו מומלץ. גם לא כך נשי האמת. נכון, אבל אם זה יש היום את הלוק הזה של הבויפרנד ג'ינס, שזה הוא למעשה הוא מגיע ארוך מאוד ורחב, אבל גם אותו, אם הולכים אותו בצורה נכונה, מקפלים, מצירים אותו, מקפלים ומשאירים את הקרסול בחוץ, כדי שעוד פעם ליצור איזשהו איזון בין החלק הזה שהוא רחב ולוז כזה, וכן שיצא מפה איזה קרסול יותר נשי ורח. ולא לחסות את זה כמו בגדי הראפרים, לא מומלץ. מה לגבי חצאיות ומכנסונים, שזה גם ראינו הרבה? מבחינת האופנה יש שני כיוונים. אפשר לראות אצל המעצבים היותר קלאסיים, עם המכנסונים והחצאיות האלה, המון נעליים גבריות עם גרביים. יש היום גרביים מדהימות, כל הגרבי תחרה קצרות, גרבי פסים, המון צבע בגרביים ש... את יודעת, אנחנו לא קונות 10 זוגות נעליים, לפחות חלקנו לא קונות 10 זוגות נעליים בשנה, אז הגרביים זה סוג של אקססורי שמעשיר את המראה, הפסים הצבעוניים, נקודות, תחרות, ועם המכנסונים הקצרים זה יוצר מראה מאוד מדליק, מאוד... רלף לורן כזה, קלווין קליין, משהו שמאוד זה. וכל הסנדלים, כל הסנדלים עדיף, עדינות יותר. אם אנחנו מדברים על הלוק המאוד מינימליסטי, עם קצר ולא הבומבסטי, עוד בדיוק. אלא אם את הולכת על ג'ינס שהוא מאוד רחב, ולוז כזה גברי, ואז גם המראה של המגפונים הקצרים האלה, שזה עוד סוג של טרנד של הקיץ, נראה מאוד מדליק עם זה. עוד פעם, בהנחה ויש לך קרסול שנכנס לזה ומשאיר מרחב נשימה. Mm-hmm. לא ללכת, אם את נכנסת לתוך זה וזה צפוף עלייך בקושי נכנסה הרגל, עדיף לוותר ולעבור לסנדלים. כן, כי שוב, זה יראה מגוחך. טרנד לא בכל מחיר, בדיוק. יפה, וזה בדיוק. משפט שאנחנו אוהבים להגיד פה, טרנד לא בכל... יש משהו להגיד על תיקים? כן. למרות שבהרבה מאוד מקומות אני רואה שמוכרים סטים של תיקים ונעליים, ממש לא מומלץ. כן. אני רואה בהרבה חנויות שאני נכנסת. וואו. כן, כן. אם קנית את הסנדל הסגול מהזמש, אז גם... חייבים תיק זמש. אז לא. לא, ממש. לא הולך. צריך לאזן אם הנעל היא מקושקשת ומתוחשטת, כמו שאנחנו רואים פה. הנעליים העוניים מאוד אייטמיות, לא נעלי בסיס כאלה, בקיץ מאוד משתעשעים, גם עם צבעים, עם הדפסים, הרבה חיתוכי לייזר, אורות, שילובים של אורות. התיק שיישאר שקט ונקי, לא צריך להתאים, זה נראה מגוחך. תודה רבה.